שלום, שמי ניצנה בן לחסין, אני מראיינת היום את מזל פלדמן ממשפחת מזרחי בביתה בשדות ים. הצלם זה דרור איסמן והתאריך זה 10/3/11. היי מזל, האם את יכולה להתחיל ולהגיד לי את השם שלך? מאיפה את? מאיפה נולדת? ובאיזה שנה נולדת? קוראים לי מזל פלדמן היום, בעבר קראו לי מזל מזרחי, למשפחת מזרחי. נולדתי בירושלים בעיר העתיקה בדצמבר 1937 בבית החולים הדסה שעל הר הצופים. האם את יודעת איך המשפחה שלך הגיעה לעיר העתיקה בירושלים? כן, אבי סיפר שהוא הגיע מבגדד, מכורדיסטן, דרך סוריה עם אבא שלו. וכשהגיעו לגבול ישראל, האבא שכר טקסי ונסעו משם לטבריה. אני לא יודעת מתי הם הגיעו לירושלים. בגיל 13 בטח שאבי כבר היה בירושלים, כי הוא הגיע שהיה בגיל 10. מה את יודעת על העבר המשפחתי בכורדיסטן ולמה הם הגיעו לארץ בכלל? לא, אני לא יודעת הרבה מאוד. אני יודעת שהם חיו בכפר והשפה הייתה כורדית, אני לא יודעת הרבה, כי באמת הם לא סיפרו כל כך גם. היו ילדים קטנים כשהם הגיעו, אם אבי הגיע בגיל 10. זהו. והיו לך קשר, כאילו היה לך קשר עם המשפחה המורחבת, דודים, דודות, סבות וסבתות? כן, היו דודים ודודות, גם היה לי סבא וסבתא, שגרו יחד איתנו בעיר העתיקה, כן. וקשר, כן, לסבא וסבתא שלי היו ילדים, גם ילדים בגיל שלי אפילו, כי זו הייתה אשתו השנייה של סבא שלי. אז היה קשר, בייחוד, היינו נפגשים בייחוד בליל הסדר וסוכה. אני זוכרת יפה מאוד את הסוכה שהוא בנה תמיד, שבאנו לשם, ובליל הסדר שהסבתא הייתה מכינה לנו יין מצימוקים כדי שלא נשתכר הילדים. ולמחרת ליל הסדר היינו באים אליה לקבל מהיין שנשאר. זהו. אז האם הם סיפרו לכם משהו על המורשת המשפחתית, למה הם הגיעו לישראל? האם זה היה דיבורים בכלל? לא דיברנו על זה. לא שהיה מה להסתיר או להגיד, אבל... Okay. אז איפה גדלת בעיר העתיקה? באיזה בית? איפה? גרתי ברחוב עמידן, ולפני זה יש לי זיכרונות שגרנו גם ברחוב הקראים. עברנו לרחוב עמידן, ורוב ילדותי עברה ברחוב עמידן. הילדות הראשונה שלי גידלה אותי אימא, יחד עם עוד 6 ילדים. אבא שלי התגייס לבריגדה לצבא הבריטי, לא מטעמים של אידיאולוגיה וידיעה מה שיש בעולם באותו זמן, אלא מצורך של פרנסה. הוא נלקח למצרים, שם הם חפרו תעלה, לחסום את הצבאות הנאצים, להתקרב למצרים ולארץ ישראל. שם. ובשלב מסוים לקחו אותם באונייה לכיוון אירופה, ובקרטים הוא נתפס בשבי. והוא ישב בשבי בגרמניה. אני לא יודעת כמה שנים. אמא שלי אומרת 6, 5, 4. אני מעריכה כ5 שנים. היה לנו קשר מאוד קטן איתו, מעט מאוד מכתבים. ואי לכך תמונה שהראיתי קודם, שצילמנו, כדי לשלוח לו תמונה משפחתית שלנו. ומזה נשאר לי זיכרון מהילדות, התמונה היחידה שהצטלמנו. וככה, השנים האלה של מלחמת העולם עברנו שהיינו בתוך העיר העתיקה, ולא ידענו שום דבר, רק מעבר לזה שאבא בשבי. והאמא קיבלה כל חודש משכורת שיכולנו להתקיים בה בכבוד.
וככה המשפחה גדלה והתפתחה, וכשאבא חזר, זה היה אחרי כ4-5 שנים, אני לא זוכרת בדיוק, הוא הגיע והוא לא היה מוכר לי בכלל. והשכנה אמרה לי, לכי, אבא שלך הגיע. אז הוא הביא שוקולד, ועמדנו בתור, וכל ילד קיבל מכפית שוקולד, כי השוקולד כבר נמס. זהו, ואני זוכרת שהתחבאתי שם באיזה מקום על יד בור המים. בחצר ביתנו היה בור של מים, שמשם שאבנו מים לכל הצרכים שלנו. זהו. בת כמה היית כשאבא שלך התחיל בצבא? אני מעריכה שהייתי בת 2.5, 3.5, אני לא יודעת בדיוק, אבל קטנה. אז בת כמה היית כשהוא חזר? כאילו באיזה גיל? פחות או יותר כמובן. 6.5, אבל לא 3 שנים, יותר מ3 שנים, אז אני כנראה, יותר מ3 שנים הוא לא היה בבית, בטוח. כן, אז אולי בת 2.5. כן. אז כאילו אני אתחיל מהשנים הראשונות, ואז אני אשאל את השאלות על איך, את יודעת מה אנחנו בנושא עכשיו, אז אני אשאל, כשהוא חזר, איך את למדת להכיר אותו מבחינתך, כאילו מהזווית שלך, איך הוא חזר למשפחה, כאילו מה לקח? חזר היה לו קשה מאוד. אני זוכרת שאימא הייתה צריכה לבשל לו דייסה, כי לא היה לו כבר שיניים בפה. ואז שיקם את השיניים שלו, והוא הלך לעבוד, הוא עבד בחוצב בהרי ירושלים. לחצוב אבנים לבנייה. זו העבודה שהוא התחיל בה, לפני 48 לעבוד. איך הרגשתי לגבי האבא? הוא היה נורא אוהב לספר סיפורים. לשבת בחצר, שאנחנו יושבים על הברכיים שלו מסביבו, והיה מפליג בסיפורים, עם המון דמיון, ומספר. וזה. את זוכרת סיפור שהוא סיפר לך? אני זוכרת בערך שהם היו מאוד רעבים, והם ראו איזה סוס מת, ואכלו את הלב, לקחו את הלב ואכלו. והיום אני חושבת, איך הם יכולים לאכול את זה? הרי זה המקום הראשון שהוא מתקלקל, הדבר הזה. מרוב רעב, כן. זה היה בזמן שהוא היה בשבי, כן. איך הרגשת עם זה שאבא חזר מהשבי? קודם כל, לא כשאבא חזר מהשבי, אני רוצה להגיד על השנים שהוא לא היה בבית, אז חיינו חיים בסדר, לא הרגשנו חיסרון גדול, כי לא רק אבא שלי לא היה היחידי שיצא, היה גם החבר שלו יצא, לאמא שלי הייתה חברה עם ילדים שגם האבא שלהם לא היה, אז יצרו חברויות בחיים של קהילה משותפת, אחד תמך בשני. היות ולא הייתה חסרה פרנסה, פת לחם לא הייתה חסרה, כי הצבא מימן את זה, אז חיו בסדר, לא ברווחה, אבל בהחלט חיים בסדר. אני זוכרת אבל למשל, שאמא הייתה שולחת אותי פעם בכמה זמן לטיפת חלב. את יודעת מה זה טיפת חלב? טיפת חלב זה מקום באים לשם תינוקות וגם ילדים אחרים שמקבלים תמיכה ועזרה וסיעוד והדרכה. אז שם הייתי באה לקבל ביצה קשה או רכה 3 פעמים בשבוע, ותמיד האמא נתנה לי פרוסת לחם שאני אוכל יחד עם הביצה שנתנו לי שם. למה הם נתנו? למה הם נתנו את הביצה לאכול? כנראה שלתמוך, לחזק כעזרה. את זוכרת עוד דברים שעשו בטיפת חלב? טיפת חלב? כן. אני זוכרת שהיה לנו דלקות עיניים, ושהיינו הולכים לזלף את טיפות עיניים שם. וזהו, אני לא זוכרת עוד מה ברגע זה.
את זוכרת חוויות של להיות בטיפת חלב? היה נעים או לא נעים? או... כן, כן, נעים. תראי, יש טיפת חלב של תינוקות ויש טיפת חלב של ילדה צעירה. אני זוכרת של ילדה צעירה. היה נחמד, העובדה שהלכתי לבד מהבית לטיפת החלב וחזרה. וזה גם לא היה רחוק מהגן שהייתי בו. את סיפרת לפני כמה דקות שאתם גרת בקראים ואחר כך במידן. כן. את זוכרת, חוץ מזה שהיו שני רחובות שונים, היה משהו שונה בשני הרחובות האלה? ברחוב הקראים אני לא כל כך זוכרת כי הייתי מאוד צעירה. אני זוכרת רק פעם אחת שם שאבא שלי חזר מחופשה אח שלו בא לבקר והוא לימד אותו ללכת left try, זה שמאל ימין, שמאל ימין. זו התמונה היחידה שאני זוכרת מהקראים. אחר כך שעברנו לחוב המידן, היה שם מגרש משחקים שיכולנו לשחק בו, ואת החצר שגרו בה 3 משפחות, שהיה לנו קשר אליהם, בית שימוש משותף. היום אני לא מבינה איך אפשר בית השימוש הזה שירת את כל המשפחות, עם כל הילדים, עם כל הנערות שהיו שם. זה לא מובן לי. ומטבח שהיה לנו מחוץ לבית. כמובן למשפחה שלנו היה חדר אחד בלבד, ל7 נפשות שגרנו בו. אבל לא הרגשתי שזה צפוף וקשה ונורא, ממש לא. כולם חיו ככה, ככה אוכלוסייה חיה, וזה היה רגיל ומובן. לגן הלכנו, לבית ספר הלכנו, משחקים שיחקנו. ואבא לא היה חסר לי כל כך, גם מה שאמרתי קודם. אז תספרי לי באמת על, ממש אם את יכולה לתאר לי את הבית שלכם ברחוב המידן. היו במיטות, מתחת להורים מיטת ברזל, לנו היו עוד מיטות, ואני חושבת שישנו 2 במיטה אחת, האחים. בבית היה מין הגבהה כמו במה קטנה, שם עמדה מיטה של תינוק. מתחת לבמה הזו היה איזה מחסן קטן. והייתה שם דלת מאוד גדולה עם ידית ברזל כזה, קראנו לה צ'אנגל. וכשהייתי ילדה, תמיד היה לי חלומות מפחידים בקשר לדלת הזאת. היו ארונות או משהו לאחסן את הבגדים? היה לנו ארון, כן. היה לנו ארון עם 2 דלתות, וגם ארגז, סנדוק קראו לזה, ששם שמים בגדים ודברים אחרים, ובדרך כלל הסנדוק הזה זה ארגז שבדרך כלל האישה באה עם הנדוניה כשהיא מתחתנת עם בחור, זה הנדוניה שהיא מביאה בשעת החתונה. וזה היה בבית. מה היה בתוך הנדוניה, את יודעת? לא, אני לא יודעת, אבל אני יודעת שזה נשאר מאז. זה היה ראות, היה שולחן כמובן, וכיסאות לאוכל, ולא הרבה דברים אחרים. כל זה בחדר אחד? כמובן שלא היה לנו חשמל. בתקופה הזאת לא היה לנו חשמל, הייתה לנו מנורת נפט. כן. קודם כל על העניין של החדר, כאילו זה היה חדר אחד עם כל הדברים האלה, כאילו גם אכלתם וגם ישנתם? כן, וגם התרחצנו. אני יכולה לספר על הרחצה. לא התרחצנו יום-יום, שאבנו מים מהבור שהיה לנו, פנים, ידיים, רגליים, זה היה הרחצה. ופעם בשבוע, ביום חמישי, תמיד בערב היינו מתרחצים. אחד אחרי שני במשפחה, הפרימוס דולק, מרעיש, וישר מהרחצה הולכים למיטה, לישון. והאחרון שמתרחץ, מכבים את הפרימוס, ואז משתרר שקט. זה חווייתי מאוד. זה היה כל יום חמישי. ומעבר לכך, מדי פעם היינו הולכים לחמם. חמם זה בית מרחץ. והוא היה נמצא ברובע המוסלמי. ושם היינו בנות לבד, בנים לבד כמובן, ומאוד זכור לי, מאוד יפה איך נראה החמם הזה. באמצע
הייתה מזרקה של מים קרים, מסביב למזרקה היו קבינות שכל משפחה הייתה מקבלת במה, שם מתלבשים, אוכלים ונכנסים לחדרים להתרחץ. לוקחים, יש כיור שהמים זורמים, מים חמים זורמים, עם כלי לוקחים ושופכים על הגוף, מתרחצים, מסתבנים, ומסביב לחדר הזה יש תעלות שמובילות את המים. וכשבגרתי וטיילתי בטורקיה ונכנסתי לחמם, ראיתי שזה אותו דבר, ככה נראה החמם שהייתי ילדה בו. כל כמה זמן הייתם הולכים לחמם הזה? אני חושבת שפעם בחודש, אולי פחות, אני לא יודעת. אבל זו הייתה חוויה. ואיפה החמם היה? בשוק בעיר העתיקה, בתוך הרובע המוסלמי, החמם היה. זה דבר שהייתם עושים עם עוד משפחות? או? אני חושבת שהיו באות עוד משפחות, כן. אני לא כל כך זוכרת. כן, זה היה הפנינג כזה. אוקיי, אז בואו נחזור לבית שלך. אז תיארת כאילו את הבית ואת איך חייתם בתוכו. את יכולה לתאר לי באמת את החצר והרחוב שלידו? את החצר. חצר כולה מרוצפת באבנים, בקצה בית שימוש, ועל יד בית השימוש היה גם איזה מחסן מאוד מפחיד, לא יודעת מה זה. לידו היה לנו צריף שזה המטבח, ועוד צריף קטן מטבח של השכנים השניים, ושלושה חדרים, לכל משפחה חדר. יש לנו משפחת מזרחי, משפחת קפטה, ומשפחת, שכחתי. היה קשר טוב בין שלוש? כן, מאוד, כן. אנחנו דיברנו בבית עברית. ההורים שלי, ביניהם, את הסודות, דיברו בקורדית. והשכנים שלנו דיברו ספרדית. וכך למדתי גם את השפה הספרדית, ובחוץ קצת ערבית מהשכנים שהיו לנו בסביבה. האם את כאילו יכולה לתאר את האזור, כאילו אם היו חנויות או מה עוד היה שם? לא, לא היו חלונות, קרוב לבית לא היו חנויות, אבל מרחק של 5 דקות. היו חנויות שסיפקו לנו את כל מה שהיינו צריכים. חנווני ופחח, והיה בית קפה. נתרת לי שעוד דברים, אבל לא. איך עשיתם את הסידור בבית? כאילו איך קניתם דברים? איך, כאילו מצרכים גם למטבח וגם בכלל לבית? קודם כל ההסתפקות הייתה במעטה. היה חנווני של לקנות שם את הלחם, את החלבה, ומה שהכי אני זוכרת זה אבקת ביצים. אז משום מה שלחו מארצות הברית לישראל אבקת ביצים, ומכרו לנו בחנויות אבקת ביצים, ואהבתי את זה דווקא. מה עשית? זה בחנויות. עכשיו ירקות ופירות היינו קונים בשוק בעיר העתיקה. שם יש הרבה דוכנים שהיו מביאים את הסחורה שלהם ישר לשוק, וזה לא רחוק. הייתי מתלווה לאמי, והייתי הולכת לקנות יחד איתה, עם אחיותיי. כן, זו הייתה חוויה דווקא. כשאת אומרת זה היה חוויה, מה היה בזה חוויה? טוב ללכת לקניות, לראות את השוק היפה, את הצבעוני, שומעים את המיקוחים, קונים, באים הביתה עם סל מלא כל טוב, מה שיש, ירקות ופירות, כן. באמת היו מתמקחים על פירות וירקות? אני לא זוכרת, אולי כן. אני מתארת לי שכן, זה חלק מהתרבות שלנו, להתמקח, אז אני חושבת שכן. כן. האם היו דברים שהיו תפקידים של הילדים לעשות, או האם הכל זה היה תפקיד של אמא? כן, היה לנו תפקיד בבית, שטיפת הרצפה, כן, היינו עושים, רחיצת כלים, קניות, אמא עושה, אבל אנחנו מתלווים אליה. אז מה היו התפקידים שלך בבית כשהיית ילדה? לעזור לשטוף רצפה. זהו, לא מעבר לזה כל כך.
כי הייתה לי אחות גדולה, אחיות גדולות יותר, אז הם יותר השתתפו. כן. איך באמת היה, כשאת אומרת שהיו אחיות, כאילו האם היה חלוקה שאחיות היו צריכות לעשות דברים, ואמא הייתה, איך באמת עבדה? אמא מעל, אבל אחיות, ואנחנו כל המשפחה לעזר, כל אחד לפי רצונה ויכולתה, ואם יכולה או בריאה, או מתחלה. האמא שלכם עבדה? לא, היא עבדה. בואי נגיד ככה, ששואלים שאלה אם האמא עבדה, בטוח שהאמא עבדה. אפילו אם היא לא עבדה בחוץ, היא עבדה וגידלה ילדים. ועבודה לגדל ילדים זה עבודה. לגדל 6 ילדים ולדאוג להם, בייחוד גם כשאבא איננו בבית, זה עבודה לכל דבר. מבחינתך, כאילו כשהייתי ילדה, הרגשת שאמא מאוד נוכחת בחיים שלך? הייתי יכולת לדבר איתה, להיות... לא, היא נוכחת מאוד, אבל לא הייתה מין פתיחות כזאת של... לא הייתה פתיחות כל כך, אבל לדבר ולבקש ולתמוך, כן. תתאר לי את הסדר יום שלך כשהייתי ילדה קטנה, כאילו כשהיית, בוא נגיד, בת 3, 4, 5. בואי נגיד, בגיל הגן, קמים בבוקר, מתרחצים, הולכים לגן. איזה שעה? אני חושבת שב8 היינו אמורים להיות בגן. ומהגן יש לי דווקא זיכרונות מאוד מאוד טובים, כי הייתי שם עד גיל 7, היות ונולדתי בדצמבר, אז נשארתי עוד ילדה גדולה בגן וזכיתי. ויש לי זיכרונות מאוד טובים מהגן. קודם כל אני זוכרת את שם הגננת, קראו לה ניצה. ומה שלא היה לי בבית, בובות ומשחקים, בגן היה. זוכרת בובה שהייתה בגן, שזה היה מאוד מיוחד. סוגרת עיניים, פוקחת עיניים, זה מאוד מיוחד. לא היה דבר כזה. היה פסנתר בגן. אז אני מדברת על, באמת, לפני 46 אפילו, פסנתר בגן. ביום שישי תמיד ישבנו כל ילדי הגן. הגננת נגנה, שרנו, וקופת קרן הקיימת הייתה על השולחן, וכל ילד עבר דרך הקופה ותרם, והיה שיר מאוד יפה ששרנו, לגאולת ארץ ישראל. זוכרת את השיר? דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב. כך נבנה אדמת העם מצפון עד נגב. על הקיר תלויה קופסה, זאת קופסת התכלת. כל פרוטה שנכנסה, אדמה נגאלת. זהו, זה היה נחמד לשיר ולתרום, זה חוויה טובה. קודם כל, את זוכרת את השם של הגן? שם של הגן אני לא זוכרת, לא. לא יודעת אם היה לו שם, לא זוכרת. את זוכרת עוד דברים שלמדת שם? בגן? לא זוכרת ברגע זה, אבל היה לי טוב שם. כמה ילדים היו הולכים לגן הזה? כמה ילדים? לא זוכרת. אני מעריכה שהיו כ30 ילד. והיו ילדים וילדות ביחד? אני חושבת שבנים ובנות היו יחד, כן. כן. בגן כן, בבית הספר לא. אף על פי שזה לא היה בית הספר דתי, אבל המסורתי. פשוט כל האנשים שגרו בעיר העתיקה, רובם היו אנשים מסורתיים, או אנשים חרדיים דתיים. לא היה משהו אחר. בבית הספר היו נפרדים, בנים ובנות, כן. בגן האם היו עושים טיולים או משהו מחוץ לבית ספר? אני לא זוכרת, אני לא זוכרת. אני חושבת שלא. אני חושבת שרק בתוך הגן. אבל זה היה עולם טוב, זה... אחרי הבית הקטן, הוא גם לא נראה קטן, פשוט יש חצר, יש משחקים, אז מה הילד צריך יותר מזה? אז אנחנו בדיוק היינו באמצע הלוח יום שלך בגן. אז התחלת שאת מגיעה לשם בסביבות 8?
איזה פעילות? אני באה לגן, יש פעילות שבגן עושים, אני לא זוכרת בדיוק, אני יותר... קודם כל, מה שמבזיק לי זה באמת מה שסיפרתי יום השישי המיוחד הזה, בובה שיש לשחק. אני מתארת לי שגם ציירנו ועשינו עוד דברים, אני פשוט לא זוכרת. ועד איזה שעה הייתם שם בגן? אני חושבת שעד שעה 1. כן. היינו בגן עד שעה 1. ובאנו הביתה. ואז מה הייתם עושים? בבית, אני מעריכה שהיינו אוכלים משהו, לא דווקא ארוחה חמה, כי את הארוחה החמה תמיד אכלנו בערב, שהיא כללה בדרך כלל מרק שועית, איזה משהו חם יותר של כל המשפחה יחד. בייחוד שהמשכנו את זה לאורך שנים, כי כשאבי חזר מהשבי ועבד בחוץ, ואת ארוחת הערב הייתה ארוחה חשובה, חמה, אז כל המשפחה אוכלת יחד. אחרי שאכלתם, אז מה היית עושה? משחקי ילדים בחוץ, בחצר, מחוץ לחצר, כל מיני משחקי ילדים, שזה כולל משחקי חבל, קפיצות על חבל, ארץ, שזה קלאס, קופצים. זה מין משחק כזה שמציירים על הרצפה בגיר ומקפצים מדרגה לדרגה. קוראים לזה משחק ארץ, כך קראנו. ומשחק עם מקלות, מקל קטן, מקל גדול, שמקפיצים ומזיזים ומחניים. משחקי ילדים. היה קבוצה של ילדים שהייתם מתארגנים ביחד, או היה מאוד... כן, היה לנו קבוצת ילדים, מי שגר בסביבה, בחצר, בשכנות, בחברות. כן, לא מזמינים. יוצאים החוצה ופוגשים, ואז מתארגנים למשחק. האם זה היה משנה בשביל להתארגן למשחק? מאיפה באת? מאיזה משפחות? אם היה אשכנזי או ספרדי או מרוקאי? לא משנה מאיזה עדה אתה. נכון שגרנו ספרדים, מרוקאים, תימנים בשכונה אחת, והיה לנו גם שכונה שהיו גרים בה אשכנזים יותר. אז כולנו היינו מעורבים, לא עם אשכנזים. אף על פי שבבית הספר שלמדנו, בכיתה שלי הייתה בת שהיא הייתה אשכנזייה שלמדה איתנו. היה דיבור במשפחה או בין החברים שיש משהו הבדל בין אשכנזים לספרדים, או זה היה... ההבדל שאני זוכרת בשני דברים. בסוכות, הם היו בונים, האשכנזים, סוכות מאוד יפות. היינו הולכים לראות את הסוכות. הם היו עשויים גם בחוץ עם דיקט, היות בירושלים, בסוכות גם יורד גשם. היה צריך להגן על הסוכה מפני הגשם. הן היו מאוד יפות. ואני זוכרת גם בפורים, בשושן פורים, בפורים, היינו הולכים שם בישיבה, הילדים אמרו, הרי יש סיפור שלחגוג בפורים עד לא ידע, אז הם היו שותים ומשתכרים ושמחים, היינו הולכים לראות את זה. אז אני רוצה לחזור שנייה לסוכה. כן. מה, כשאת אומרת שהם היו מאוד יפים ושונים, מה היה שונה בסוכות האשכנזים? אתה אמרת דיקטים, אבל זה אומר איך אתם הייתם עושים ואיך הם, ומה היה שונה? האמת היא שאני אמרתי באמת המשפט הזה, כי מאוד אהבנו איתי ללכת לראות את הסוכות שלהם, כי היה להם, בגלל שכולנו גרנו מאוד בצפיפות, אז זה לא סוכה פה, סוכה שם. לפעמים בחצר אחת זה סוכה ועוד סוכה ועוד סוכה, סוכה אחרי סוכה, וזה יפה לראות את זה. האמת שגם אנחנו גרנו בצפיפות סוכות. אנחנו, בעיר העתיקה אני לא זוכרת שאבא שלי בנה סוכה, אבל סבא שלי בנה סוכה, והיינו הולכים לסבא שלי הסוכה. ואני זוכרת למשל שבאותו ערב הירח מלא, ואז מסתכלים למעלה, רואים את הירח דרך הסוכה, זה מיוחד. כן, כשאני מספרת על סבא שלי ועל החצר שלו, כי יש סיפור שמאוד מיוחד. בחצר של סבא שלי היה מקום של גמילות חסדים. בישלו אוכל לשבת,
היו נשים טובות שבישלו אוכל לשבת, ובשבת בבוקר, ב-10, היו באים אנשים לקחת אוכל שאנשים בישלו להם. אני זוכרת את זה כל כך יפה. סבתא שלי הייתה מדי פעם עוזרת להגיש מהאוכל שהכינו, אנשים אחרות בישלו, ואנשים באו לקבל את האוכל משם. את פעם באת לעזור לסבתא שלך כשהיא לא, הייתה? אני הייתי קטנה מדי, אבל אני זוכרת את זה, זה המיוחד כזה, לראות. פעם ראשונה אני נפגשת עם, איך קוראים לזה? עזרה לאחר. תמיד יש מישהו שיש לו יותר ויש מישהו שיש לו פחות. זה היה מאוד, מאוד, כילדה ראיתי את זה. ומה חשבת על זה? יפה. שאנחנו לא עניים, שיש יותר עניים מאיתנו. לנו יש. כי יש לנו את הסיפור של חמין של שבת. ביום שישי האמא מבשלת חמין לשבת, ושולחת אותנו, את האח הגדול, להביא אותו לתנור. וכל השכונה מביאה את הסיר שלה לתנור, לתנור, וכל אחד מסמנת סימון אחר לזה. ובשבת, אחרי תפילה, שאבא שלי יוצא מבית הכנסת, היינו הולכים לקחת את סיר החמין של השבת. רק לבדוק שאני לא פספסתי משהו. האם זה קשור לעניין של גמילות חסדים? לא, לא, לא. זה קשור לזה שאנחנו לא היינו צריכים את הגמילות חסדים, כי לנו היה את הסיר השבת שלנו, ועוד לרבים אחרים. האם זה, כאילו, האם זה שינה אותך, הביקורים האלה במקום של הגמילות חסדים? זה שינה משהו בך או נתן לך משהו? לא הייתי כל כך פתוחה לחשיבה, ידעתי שאני לא ענייה. זהו. האם לדעתך זה שאת ידעת שאת לא ענייה, ואני אגיד במרכאות? במרכאות, כן. האם את חושבת שזה עשה לך משהו, זה שינה משהו? ראיתי שזה קהילה תומכת, כן. אני אולי אומרת את זה בלשון של היום, אני לא יודעת, אבל עובדה שראיתי את זה, עובדה שאני מציינת את זה, וזה עשה לי בטח משהו. זהו. האם פעם אתם הייתם נזקקים להשתמש בכאלה? באוכל לא, לא זוכרת, לא. טוב, אנחנו נחזור לסדר יום. את היית במשחקים. כן. עם כל החברים, עם החבורה, מכל מיני מקומות. ואז מה? מתי הייתם צריכים להגיע הביתה? לפני חשיכה, כי הזכרתי קודם שלא היה לנו חשמל, היה לנו מנורת נפט. אז לפני חשיכה באים הביתה, מתרחצים, כי אוכלים והולכים לישון. כן. והאם היה אוכל בערב? היה סדר? כאילו שהמשפחה נפגשת ביחד? איך זה היה? אני לא כל כך זוכרת שזה ארוחה מסודרת, כולם כל ערב יושבים יחד ביום חול, אבל כולם אוכלים, כן. בשבת אני זוכרת, כן. שבת זה ערב מיוחד. גם בליל שבת, ארוחה של ליל שבת עם ברכות ששייכות, קידוש, וברכות ששייכות לשבת, ובשבת אחרי תפילת השבת, בדרך כלל אבי היה הולך לבית הכנסת עד שעה 10 בערך, אז ב10:30, 11 אכלנו את ארוחת החמין, כל המשפחה. ואז מה עשית בהמשך היום? חופשיים למשחק, הכל, רק משחקים. בגיל הזה? כן, כי מדברת על ילדות קטנות. כשגדלנו קצת, כבר שידעתי לקרוא וכתוב, אז אני מעריכה שקראנו גם בספרים, אבל אני לא כל כך, לא הספקתי הרבה, רק יותר מאוחר. ומה קרה? בואו נשאיר האמת עם התקופה הזאת, ודיברת קצת על שבת. מה עוד את זוכרת משבת, כאילו חוץ מהארוחות? באמת, היה דבר מאוד חשוב שרציתי לספר. על הכותל המערבי, אני זוכרת
שהיינו הולכים לטייל שם, פה ושם, ואני זוכרת שהיו נשים טובות שעומדות בצידי הדרך, לאורך המדרגות, בדרך לכותל, עם פחים של מים. לתת לאנשים שבאים לכותל לשתות מים. זה לא היה כמו היום התנהלות של הבקבוקים, שם זה צריך את הפח המים עם הספל המים ונותן... זה גם כן היה מאוד מיוחד. אני חושבת, לא יודעת מתי החלטתי שזה מאוד מיוחד, אז או עכשיו, אבל זה מדהים שחושבים על אנשים שבאים, ובאו הרבה אנשים, כן? כי זה מקום שבאים לשם אנשים. האם המשפחה שלך הייתה מתנהלת מול הכותל כמקום מיוחד כלשהו? היינו הולכים לכותל, כן. לעשות מה? להתפלל, לנשק, אבל לא מעבר לזה. איזה סוג תפילות הייתם אומרים? מה? איזה סוג תפילות? זה היה משהו שהיה כבר כתוב או משהו אני לא זוכרת. אני פשוט לא זוכרת כי זה מתערבב לי עם הבגרות שלי יותר. את מבינה? אני לא זוכרת. אני זוכרת שהייתי שם. אוקיי, בוא נעבור לבית ספר. בזמן הבית ספר. איפה למדת? אני למדתי בבית ספר לבנות ב', שזה גובל ברובע הארמני. אבל זה לא מרחק הליכה גדול, ממש מרחק הליכה קטן. למדתי שם כיתות א', ב', אולי גם ג', אני לא כל כך זוכרת. זה היה טוב ללמוד, אהבתי. על הקיר הייתה תלויה תמונה, עיקר חורשת אדמתו, עם סוסים. ויותר מאוחר שמעתי שמישהו, אני לא זוכרת, הלחין שיר על התמונה הזאת, איזו השראה נתנה לו התמונה הזאת שהייתה תלויה על הקיר. והיה בבית הספר, היה גם רדיו אחד ויחידי, לפעמים שמענו שם שירה ומוזיקה. שירה שהשמיעו לנו, לא הרבה, חצי שעה ביום, או פעם בשבוע חצי שעה, אני לא זוכרת, אבל היה שם רדיו פעם ראשונה שאפשר היה להאזין. את זוכרת איזה סוגים של מוזיקה היו מנגנים אז ברדיו? לא, רק אני זוכרת שיר אחד. לא זוכרת. איזה שיר אחד? כוסית זהב, זהב טהור, לא זוכרת. תספרי לי קצת על בית ספר לבנות ב'. על מה לספר? על בית ספר לבנות ב'. בית ספר לבנות ב' זה היה בית ספר קרוב לרובע הארמני, מרחק הליכה של 10 דקות מביתי לשם, הלכנו לשם ברגל. היה לי ילקוט שאמא תפרה לי מבד עם 2 ידיות, יש לי כזה גדול עכשיו שלי, שעשיתי לעצמי. ושם היו הספרים, המחברות. ישבנו בכיתה, מאחורי שולחנות, נדמה לי היינו כ-30 ילד בכיתה בערך. היו כל מיני שיעורים, כמובן שאכלנו שם ארוחת צהריים בבית הספר, זהו, לא זוכרת עוד. אולי אני זוכרת, אבל לא בא לי עכשיו כל כך להגיד. את זוכרת אם היה איזושהי תפילה? בוודאי, כן. אני לא זוכרת אם זה היה בכיתות א', ב', ג', או שיותר מאוחר, אותו בית ספר שיצאנו ב-48 לקטמון וגרנו שם, שם היה לנו תפילה בטוח, ואני יודעת את כל המילים אפילו בעל פה. קודם כל היו 2 שירים, שיר הודיה לאלוהים, מה טובו עליך יעקב ושכונתך ישראל, ושיר אחר על המולדת, בין נרים כבר השמש מלהטת, הרי רצינו לבנות את המולדת וזה, 2 שירים אחד, זהו. ושני השירים האלה, מתי הייתם שרים אותם? לפני כניסה לכיתות. כל הכיתות עומדים באולם בית הספר המרכזי, בשורות שורות, בודקים לנו אם אין לנו ציפורניים, אוזניים נקיות, אם יש לנו ממחטה, לפעמים שמנו ממחטה כאן עם סיכת ביטחון, כן? ואז אחרי השירה, כל כיתה נכנסת ללימודים. מה השירים האלה אמרו לך?
האם? האם השירים אמרו לי, בואי נגיד, מה טוב עליך יעקב, דיבר אליי. כי זה יותר קרוב למקורות, למסורת, ללמידה התורנית יותר. והשיר האחר, על מולדת, נבנה, לא יודעת, אמרתי אותם, את המילים. בדיעבד הבנתי שיש בהם אמירה, לבנות את הארץ, את המולדת. אבל אז, מה חשבת? מה? אז מה חשבת שאת שרת את השירים האלה? מה חשבתי אז שהשרתי את השירים האלה? אני לא זוכרת מה חשבתי. יכול להיות שכן ידעתי, אבל לא יודעת, לא זוכרת. האם היה איזשהו דיבור בבית על מולדת, על בניית ארץ, על משהו? אני לא יודעת אם מכוון, אבל ידענו שהארץ נבנית, שיש תל אביב, שבונים אותה, יש טבריה, דברים כאלה, זה מה שידענו. למשל, שיש ים. פעם ראשונה שראיתי ים, זה ראיתי על קופסת הקרן הקיימת את הציור של הים. לא ראיתי לפני זה ים. זה היה פעם ראשונה שראיתי. בגן. אחר כך נחשפתי לי יותר למפה וכדומה, אבל זה מה שהיה. כי ספרים לא היה לנו גם במשחקים לא היה לנו טלוויזיה. היה לנו עולם אחר. מתי את פעם ראשונה ראית את הים? אני חשבתי שראיתי אותו אחר הרבה ימים שמונה, אבל נפגשתי עם אחיותיי והעלינו זיכרונות, אז אחותי הגדולה אמרה, לא, אנחנו היינו, עוד שהיינו בעתיקה, נסענו עם אמא לים, היו לה דודים על שפת הים, אנחנו נסענו, היינו שם. אז את זוכרת נסיעות שעשית מעיר עתיקה? זה מתערבב אצלי, אז יכול להיות שכן, הייתה נסיעה שהלכנו לים, כן. את זוכרת איך הגעתם? אני חושבת שנסענו ברכבת לתל אביב, ומשם אמי לקחה כרכרה עם סוסים. אני חושבת, אני לא בטוחה, יכול להיות שזה דמיון שלי, מתערבב לי משהו לדודים לנסוע. כן. האם את זוכרת, כאילו, אני אנסה שנייה להחזיר אותך, כאילו את ילדה, את הולכת לחוות את הדבר הזה, קודם כל, איך התארגנתם, גם פיזית וגם בנפשית? כאילו, האם זה היה דבר שהיה יוצא דופן? זה היה דבר אוקיי, אנחנו הולכים לדודים, או איך חווית את זה? ללכת לים זה חוויה לא רגילה. מה זאת אומרת? זה לוקסוס לא רגיל. קודם כל, לשלם נסיעה ולצאת מן העיר לעבר הים, ולבוא לדבר כזה פתוח, חופשי, מים, שאין להם סוף. בטח שזה מיוחד, זו חוויה גדולה. ואת זוכרת איך התארגנתם? האם זה היה כמו לנסיעה ארוכה של כמה ימים, או כמו שאת יוצאת? אני לא זוכרת, אני מתארת לי שאמא שלי לקחה חבילות, לא מזוודות, לא היה לנו מזוודות, תמיד זה היה איזה סדין שבתוכו שמים בגדים, או כל מיני דברים אחרים, קושרים, קוראים לזה חבילה או בורצ'ה, ועם זה יוצאים לדרך. מתארת לי שגם לוקחים אוכל לדרך, אבל אני לא זוכרת. אז אני רוצה לחזור עוד פעם לבית ספר לבנות ב'. כן. האם היו, כאילו אני יודעת שאת אמרת שאת לא זוכרת הרבה, אבל אני פשוט שואלת שאלות כדי לראות אם אנחנו מעלים זיכרונות. האם את זוכרת אם למדתם דברים יהודיים, על משהו על כאילו, על או דתי או יהודי או משהו כזה בתור הבית ספר? אני מתארת לי שרק זה מה שלמדנו. וחשבון, כן. מאלף ועד ג' מתארת לי רק זה, כן. זוכרת שהיינו בהר הצופים ועשינו הצגה, עצור גם מאדים, והתחבלו סביב שבלול וכל זה, ועשינו את ההצגה הזאת על הבמה בהר הצופים, זו הזדמנות. את יכולה לתאר לי, כאילו, אם את זוכרת, בתוך מה עשיתם את ההצגה בהר הצופים? זה היה משהו מהבית ספר? זה משהו מבית הספר, בתי ספר באו לשם ועשינו, אבל אני לא זוכרת בדיוק. אני זוכרת שהיינו על הבמה
סביב השיר הזה שהצגנו אותו. היה שבלול והגמדים. את זוכרת אם היו בנים ובנות באותו? לא, רק בנות. כי זה היה בית ספר רק של בנות. ייתכן שלהר הצופים הגיעו גם ילדים בית הספר של הבנים לשם. זה ברור, צריך למלא את התיאטרון שם. זה ההצגה הזאת שאת מדברת עליו, זה משהו שהיה פעם שעשיתם? אני מעריכה שזה היה פעם בשנה, בטח לכבוד איזה סיום של משהו. את זוכרת אם המשפחה הגיעה? אני לא זוכרת. לא, אני לא זוכרת. האם את זוכרת אם המורים היו דתיים? אני זוכרת, הם לא היו עם כיפה. אני לא זוכרת אם הם היו עם כיפה. לא זוכרת. לא זוכרת. והנשים אם הם כיסוי? לא, לא היה כיסוי. למורות לא היה כיסוי ראש. האם זה היה מראה בשבילכם שונה? או האם זה היה, כאילו, מה היית רגילה לראות בנשים מבוגרות? הנשים המבוגרות, האמא שלי והחברות שלה שהכרתי, היו עם כיסוי ראש. אבל בסביבה הסתובבו בחורות, כמובן שהן לא צריכות להיות עם כיסוי ראש, אז הן היו ללא כיסוי ראש. זה לא היה לי מוזר, זה היה לי בסדר גמור שהמורות היו ללא כיסוי ראש. לא. עכשיו אם אנחנו כבר מדברות על בגדים, איך את והאחיות והאחים שלך היו מתלבשים, וגם איך אמא הייתה מתלבשת? הבנות שמלות, אין דבר כזה מכנסיים. ובירושלים, זה היה קר מאוד. מה שאני זוכרת, היה לנו תמיד קר. אפילו אחרי 48 היה לנו מאוד קר, עד כי היינו עם שמלה, סוודר, אני לא זוכרת אם היה לנו מעיל. לבשנו כמו שכולם התלבשו, לא מהודר, אבל לבשנו את הבגדים, לא מכנסיים. את זוכרת איזה בגד שהיה אהוב עלייך? אני דווקא עכשיו שאת שואלת על אם בגד היה אהוב עליי, אני זוכרת שכן, היינו הולכים עם אמא שלי הייתה קונה בד פעמיים בשנה, בייחוד לקראת פסח. הולכים לתופרת, לכל 3 הבנות, 4 בנות, תופרים אותה שמלה פרחונית, אותו דבר, קונים נעליים חדשות לפסח. זה היה בגדי הקיץ. ובגדי חורף אני לא כל כך זוכרת. פעמיים בשנה, אם כבר, אז פעמיים בשנה בגדים חדשים, לא מעבר לכך. אבל היה מילד לילד, הבגדים עברו מילד לילד. את זוכרת את החוויה של להיות אצל התופרת? כן, בטח, אני זוכרת איפה שהיא גרה בקומה שנייה. הייתה אישה שמנה, ואנחנו באנו, מדדה אותנו, תפרה לנו. כן. רחל. אולי קראו לה רחל אפילו. איך היה בשבילך החוויה הזאת של ללכת לשם? איך הייתה חוויה ללכת לתפור בגדים? נהדרת, מה יש יותר טוב מזה? לתפור בגד חדש? או שמלה פרחונית? עם שרוול קצר? ואיך אמא הייתה מתלבשת? אמא גם לבשה שמלות, אבל אני לא זוכרת אם לבשה, היא לבשה גם שרוול קצר. היא לא הלכה עם שרוול ארוך במיוחד, אולי בחורף. כן, ואמרתי, עם כיסוי ראש, היא הייתה עם כיסוי ראש. מה היא שמה על הראש? מטפחת ראש, שקרא לזה מנדיל, ואהבתי את המטפחות ראש שלה, כי הן היו דקיקות כאלה, והייתה קושרת את זה מאוד יפה. כן. ואבא, איך הוא היה מתלבש? אבא היה הולך, ביום חול, אני חושבת שהוא היה הולך ללא כיפה, אבל בשבת הוא היה הולך עם מגבעת לבית הכנסת. כן. אני לא זוכרת אם הוא היה הולך עם כיפה. לא זוכרת. מגבעת כמו שהיום החרדים הולכים איתו, או מגבעת אחר? מגבעת שחורה, כזאת עם שוליים, כן. זה היה בגד שבת שלו עם הז'קט שהוא מתלבש. לכבוד שבת. וסבא וסבתא? איך הם היו מתלבשים?
כמו אמא ואבא, גם סבא שלי היה לובש, לא, הוא היה הולך עם כובע קסקט, הוא היה כל הזמן הולך עם כיסוי ראש, והסבתא גם הלכה עם כיסוי ראש, עם מטפחת, כן. האמת היא שרוב הנשים בסביבה שלנו, רובן היו הולכים עם כיסוי ראש. ושומרים על כשרות, שבת, כן, חגים. בזמן שהיית בעיר העתיקה, מה היה המחשבה שלך בקשר לדת? בקשר לדת? אני לא זוכרת, אני התנהלתי כמו שכולם התנהלו. הלכתי עם אמא שלי לבית הכנסת לעזרת נשים, לעזרת נשים מלמעלה. הסתכלתי על הבחורים, בחורות, הילדים למטה, ונורא רציתי להגיע למטה. רק פעם בשנה נתנו לי להיות למטה, בשמחת תורה. אז מותר לבנות להיות בבית הכנסת למטה. למה? למה בשמחת תורה? אני לא יודעת. זה צריך לשאול את המחמירים שלא נתנו. האמת היא שאני כל כך זוכרת את בית הכנסת כמשהו מאוד יפה וגדול וענק כילדה. ואחרי 67 שבאתי לשם וראיתי מה זו קטן. זה בעיניים של כבר בחורה גדולה יותר. הכל קטן, בבית הכנסת היה גם בור מים. שזה סיפור בפני עצמו ששייך לימים האחרונים שלנו ברובע, שגרנו שם בבית הכנסת. טוב, זה סיפור תספרי אחר. לנו בסוף. כן. אבל קודם כל, באיזה בית כנסת הייתם הולכים? אבא שלי באיסטנבולי. והוא התפלל, וגם לאח שלי, נולד לי אח אחרי שאבי חזר מהשבי בגרמניה, נולד לי אח, ששם אני זוכרת עשו לו בות הברית בבית הכנסת. תתארי אותו, מה קרה בברית הזאת? בברית הזאת אני זוכרת על יד חלון, שם עושים ברית. זהו, אני לא זוכרת יותר. אני זוכרת שבאנו הביתה וסיפרו לי שאישה, אחרי שהיא יולדת ילד, אז יש לה זמן של 40 יום שהיא נסיכה, היא לא עושה כלום. יש לזה משהו, אני לא יודעת. 40 יום לא עושה כלום. זה אני זוכרת. לא זוכרת יותר מזה. מה חשבת על זה? לא חשבתי. אני מתארת לי שאמא שלי קמה ועשתה עבודות, כי מישהו אחר לא היה עושה את העבודות במקומה. אני פשוט רוצה להישאר קצת עם איסטנבול. את יכולה לתאר לי איך היה נראה הבית כנסת הזאת? כן. אני מקווה שאני לא מערבבת את זה במבט שלי עם דברים אחרים. הייתה במה באמצע שבה התפלל החזן בקול רם, ואנשים ישבו מסביב בספסלים, כיסאות, אני לא זוכרת, זה די מעורבב אצלי. אני זוכרת את ארון הקודש הזה היה מאוד יפה, ותמיד שהייתי בעזרת נשים, מאוד אהבתי לראות שמוצאים את ספר התורה. כמובן שכל האנשים עשו את הדבר הזה לנשק, וכשהיה שם בר מצווה למטה, לזרוק סוכריות על בן המצווה מהעזרת נשים לילד בן המצווה. מה אהבת בהוצאה של הספר תורה? יש איזו הרגשה אני שייכת, המשפחה שלי, השכנים שלי, כולם באיזו התכנסות טובה כזאת. למה לדעתך, או אם את זוכרת בכלל, אתם בחרתם באיסטנבולי? מה היה? בחרנו באיסטנבולי, זה אבא שלי זאת אומרת, כי זה היה לכל עדה או כמה עדות בית הכנסת משלו. אנחנו היינו שייכים לעדה הספרדית, הקורדית, ושם אנשים התפללו. היו בצמוד לבית הכנסת האיסטנבולי עוד בתי כנסת, 4 בתי כנסת צמודים אחד לשני. אז ממש צמודים אחד לשני. התפללו אוכלוסייה שונה או מעורבת. שם אבא שלי הרגיש שזה הבית שלו, זה טוב. אבא שלו גם היה שם, אח שלו גם היה שם. את הרגשת הבדל בין אוכלוסיות שונות? בוא נגיד שהיו הולכים לבתי כנסת אחרות, או אולי מאנשים שבאו ממקומות אחרים, אנשים שהיו יותר דורות בארץ, או
היה הבדלים או סנוביזם בין עדות, או היה הרגשה של... אני לא הרגשתי, כי במבט של ילד את לא מרגישה את זה. את חיה בקהילה שלך, עם החיים שלך, עם זורמים, בית ספר, גן, חגים, בר מצווה. לא. היה לנו טקסים מסוימים שהיינו חוגגים יחד. מה שמאוד אהבתי, שהיה בר מצווה, אז ההורים של הילד שיש לו בר מצווה מזמינים את החברים, את המשפחות, לא את החברים, לבוא לחגוג יחד. אז המשפחה הייתה מכינה את האוכל, את הכיבוד, אבל כל משפחה שהגיעה באה עם טס, ועליו יש את המטעמים שלה, ויושבים, אני זוכרת אפילו יושבים על הכריות, על הרצפה, ואחד מכבד את השני מהדברים האלה. זה זיכרון מאוד יפה שלי וטוב מהסיפור הזה. מה זה טס? טס זה מגש, שעליו שמים את המשקה, את הפרי, את הלחם, את האוכל. קל להחזיק אותו. קודם כל, כשאת אומרת שאחד היה מכבד את השני, כאילו מתוך... את זוכרת איזה סוג מאכלים הייתם מביאים איתכם? מאכלים הנאכלים הרגילים. מרקובה, אורז, שתייה, ערק. זה היה מאוד אוהבים ערק. זהו, אני לא זוכרת בדיוק. זה יכול להתערבב אצלי, הנושא של זמנים. אני חושבת שאכלנו בשר קצת, אבל לא בצורה מוגזמת, רק אולי לסוף שבוע. באמצע השבוע לא אכלנו בשר אף פעם, עוף גם לא, חוץ מיום כיפורים. האוכל שלנו היה קטניות, הרבה מאוד קטניות, וטוב מאוד. מה באמת, אם את יכולה לתאר קצת איך אכלתם בוקר, צהריים, ערב? לא יודעת, מה לתאר? רגיל, אני לא יודעת. בבוקר. הרוב תמיד הלך סביב לחם עם משהו, זה בבוקר. בצהריים שוב זה היה משהו, גם לחם עם משהו. ובערב זה היה מרק, שהוא היה בסיסי של כל ארוחה. אם זה היה מרק עדשים, אם זה היה מרק שועית ובורגול ותמיד סלט, כן, ירקות, כן. זהו, פחות או יותר. את הרגשת שיש לך מספיק לאכול בחיים? כן, אף פעם לא הרגשתי שאני רעבה. אין לי זיכרון של רעב בכלל. גם שמספרים היום שבמצור על ירושלים, אפילו לא הערתיקה, מאוחר יותר, שהיה בעיות של מזון ורעב, אני לא זוכרת שאני הייתי רעבה, כי חילקו לנו אוכל. אז היה לנו בשביל להסתדר, לא זוכרת רעב. את זוכרת אנשים סביבך שהיה להם מצב ירוד ממך? כן, תראי, היו אנשים פחות, היינו בחצר 3 משפחות, אחת המשפחות הייתה מאוד ענייה, כן. ואני יודעת שאימא שלי לקחה אותה ככובסת שלנו, היא קיפסה לנו פעם בשבוע, וככה יכולנו לתמוך במשפחה הזאת. היה להם קצת יותר קשה, כן. אני רוצה שנייה כאילו פשוט לחזור למשהו שאמרת קודם, שאת אמרת שהבתי כנסת לפעמים היו עושים טקסים כולם ביחד. את זוכרת מה? טקסים ששייכים לחגים. אם זה שמחת תורה, אז זה היה טקס. וזה היה מאוד יפה, היה במיוחד יפה, כי היו יוצאים אחר כך החוצה מבית הכנסת למעלה עם ספר התורה, והולכים בחוצות העיר עם הספר התורה ושמחים איתו. זה היה יפה. את יכולה לתאר לי איך זה היה? יוצאים עם הספר, ומי שמקבל את הספר להחזיק, זה מלא כבוד, ומסביבו הולכים אנשים ושרים ומוחאים כפיים, וכל אחד נדחק להיות בשורה הראשונה לראות את זה קדימה. עכשיו זה היה גברים ונשים? איך זה היה הולך? אני לא חושבת שהייתה אצלנו הפרדה. הגברים היו יותר צמודים, אבל לא, אין דבר כזה שתחפו את הנשים. הנשים גם כן היו בתוך זה, כן.
וכשאתה אמר שכל הבתי כנסת היו ביחד, הם עשו את התהלוכה הזאת ביחד? לא, כל אחד בנפרד. אף אחד לא שמע את בית הכנסת של השני, אני חושבת ככה, אף על פי שכשהחזן מתפלל או שרים, אז זה חזק, אבל לא שמעו. אנחנו צריכים להפסיק, כי אנחנו הגענו לסוף הקלטת, ואנחנו בסדר. נתחיל עוד כמה דקות.